אוקיי, לפני שאני מתחיל את הסרטון, אני רק רוצה לציין שתראו את מה שיש כאן על המסך. 84.4% לא רשומים מכל הצופים שלנו, אבל הצפיות שלנו די קצת, אז זה נחשב מלא. ו-15% רשומים. בואו ננסה להגיע לפחות בשבוע הזה ל-20%. עכשיו רק תקליקו למטה בכפתור של הסאב ותיתנו לייק, זה ממש עוזר לנו, וככה נוכל עוד ועוד לקנות יותר משחקים. ועוד משהו שרציתי לציין זה, היום אנחנו נשחק בגוט סימולטור, המשחק הכי ישן שהצלחתי למצוא בסטור של האקסבוקס, ורציתי לעשות לו ריאקשן כזה, אז כי הוא משחק די כיף לדעתי, אז כן, בוא נעבור לסרטון. כאן עובר גיימפליי בסרטון חדש של גוט סימולטור. כן, המשחק הכי ישן, כאילו, לפחות שאני מכיר, שהוא יצא ב-2014, אבל רציתי לשחק אותו בערוץ. אז כן, איתי חברי סופר. מה קורה איתכם? כן, שהוא גם מערוץ, כי זה 4 ואני והוא 2 מהם. אז היום אנחנו הולכים לעשות, מה אנחנו הולכים לעשות, סופר? אנחנו הולכים לשחק בגוט סימולטור. אני לעשות קצת איזה קונצים. בוא תתחיל לעשות קונצים. כפי שאתם רואים, בואו תפעיל לנו את הרמקול, נעשה איזה בד. כן. בוא תהילים. איפה היו צינים? לא זוכר, אבל... What the fuck? תראו מה קרה. תראו, אני לוחץ על כל הכפתורים, לא עובד. אוקיי, עכשיו בעצם אני משחק, סופר מצלם. פעם שעברה הוא משחק ואני צילמתי. אוהבת לי היד. אני צילם. אוהבת לי היד. בואו ניתן לנק הישר לנו. What the fuck? כן, זה נראה כאילו... זה נראה כאב, זה נראה כואב. לא. אתה בטוח? זה נראה כן, בואו ניכנס למסיבה. יאללה, פארטי. הלאה, תגביר בשבילה. נגביר, אני מגביר. 3, 2, 1. נו. 3, 2, 1, אתם רואים, פארטי. אז הוא לא די-ג'יי טוב. עכשיו אני הפכתי להיות הדי-ג'יי שלכם. תראה אותו למטה, בוכה. לא, עכשיו כבר לא. תראה, גם הוא רוקד. בוא נעיף אותו על טיל. תרתי משמע. הלאה, הופמנתי, מה זה What the fuck? אוי, אלוהים. אוי לא. אוי לא. אני מושך לה בלשון. אוקיי, זה הסרטון היום. מקווים מאוד שנהנתם. תנו לייק וסאב אם אהבתם את הסרטון. אם אתם רוצים שאני אתן הרחבה למשחק הזה, מה זאת אומרת זה שאני ארחיב את המשחק ויוסיף לו גם חלקים כמו גוט סימולטור Z, גוט סימולטור בחלל, וכן, אז זה תלוי רק בכם. תנו סאב ולייק ונתראה בסרטון הבא.